שבוע הבא פסח, ומה לעשות? צריכים לקחת אחריות לידיים ולסיים עם החמץ שנשאר בבית. לכן היום החלטתי להכין לכם פסטה ברוטב רוזה, שזה שמנת ועגבניות, בדיוק כמו שאוכלים בבתי קפה והמסעדות הטובות. אז בואו ונתחיל. אני בחרתי להכין את הרוטב בגרסה הנקייה והעדינה שלו מבחינת טעמים. בשביל ההכנה של הרוטב אנחנו נחתוך בצל לקוביות, נפרוס שום לפרוסות, ונעבור לחלק של הבישול. אני בחרתי לעשות את הטיגון בחמאה, זה גם יותר טעים, וזהו, גם יותר טעים, לא צריך עוד הסברים. אפשר גם כמובן להחליף את זה בשמן זית. חום נמוך, בינוני, כדי שהחמאה לא תישרף, מתחילים בטיגון של הבצל. אם אני אוסיף בהתחלה גם את השום, הוא עלול להישרף ולהביא לי טעמים מרים. לכן אני אתאגן 4-5-6 דקות על חום נמוך את הבצל, אחר מכן יוסיף את השום ואמשיך את הטיגון עד שהשום והבצל יקבלו צבע יפה ויראו ככה. וזה בדיוק הזמן להוסיף את העגבניות. מי שרוצה רוטב קליל ומהיר יכול לקחת קופסת שימורים של עגבניות מרוסקות ולהוסיף. מי שרוצה טיפה יותר להשקיע יכול לקחת עגבניות שרי בדיוק כמו שהן. לשטוף אותם, לשים בסיר. כבר בתחילת הבישול הם התחילו להפריש נוזלים וככה הם יהפכו לרוטב לאט לאט. אין שום צורך להוסיף מים או נוזל כלשהו בהתחלה. נצמצם כמה שיותר את הנוזלים שבעגבניות, ובשל אותם על אש בינונית במשך 40 דקות תוך כדי ערבוב. אחרת, כשנוסיף את השמנת בסוף הבישול, זה יהפוך לנו לרוטב מאוד מימי. אחרי 40 דקות של בישול, אני מוסיף את התבלינים. קודם כל סוכר, זה טיפ חשוב בכל רוטב עגבניות שאתם מכינים. העגבניות לרוב הן חמוצות, ולכן אנחנו רוצים משהו שיאזן את הטעם, נוסיף מלח ופלפל שחור גרוס טרי. לסיום אני מוסיף את השמנת. אני השתמשתי בשמנת 32%, שאפשר להחליף בשמנת לבישול 15%. 2-3 דקות, לא יותר, אחרת השמנת עשויה להתפרק, וזהו, הרוטב מוכן, בתיאבון.